מאז עברו כמה שבועות עד שהממשלה דנה, אחרי שהממשלה גמרה לדון, כפי שאתם זוכרים, היו ויכוחים, היו שרים שרצו ככה, היו שרים שרצו ככה, בסוף ראש הממשלה הצליח להעביר את הדוח כפי שהוא, כן? שזה גם היה הישג שהרבה לא חשבו שהוא יצליח להשיג אותו, ואז מאותו רגע צריכים לשבת אנשי המשפטים ולכתוב חוק, כי זה לא מספיק שאנחנו אומרים, הנה ועדת טרכטנברג, קחו, זה הופך להיות החוק. לא, צריכים לשבת, לכתוב חוק. ישבו האנשים, כתבו את כל אותם דוחות, את כל אותם המלצות שהתקבלו בצורה של חוק. החוק של מס יסף הגיע לכנסת, נדמה לי, ב-26-27 לדצמבר, כי היה ברור לנו שאנחנו חייבים להעביר אותו אוטוטו. הוא ישב על שולחן הכנסת, התחילו לדון בו, תוך כדי הדיון בשולחן הכנסת, מספר ימים לפני סוף השנה, הסתבר שיש הרבה מאוד דברים שנכתבו לא כהלכה. הדוגמה של הדירה זה למשל דוגמה שמאוד הפריע לי, לכן אני זוכר אותה היטב. ואז נאלצנו למשוך את החוק, ואמרנו נדון בו השנה, ומקסימום ניישם אותו שנה אחרי זה, לא קרה כלום. מדובר ב2%, שדרך אגב, על פי הערכות הטובות ביותר של רשות המיסים, לא יביאו אפילו שנה אחד. מה זאת אומרת? אני אסביר לך מה זאת אומרת. אם יטילו את 2% מס על מס יסף, וכל האנשים שצריכים לשלם את המס הזה לא יעשו שום דבר לחמוק ממנו. פשוט ישלמו את זה, יגידו, יטילו עוד 2%, אנחנו נעשה בדיוק הכל, לא יחפשו שום מוצר לשלם אותו. נקבל, במקרה כזה, אוצר המדינה יקבל באזור 400 מיליון שקלים. וזה כלום? שזה בערך 1/1,000 של הגבייה של המיסים. אז מה? רגע, זה אם. יש את הבעיה שכשעשירים יודעים לרמות. לא רק העשירים, בדרך כלל אנשים, כשמטילים מיסים, אנשים מגיבים לזה. אומרים שלמשל אינסטלטורים לא נוהגים לשלם מע"מ. תמחקי את זה בבקשה, עכשיו ירשימו אותי שאני יצאתי נגד אינסטלטורים. זה מתחבר לאמירה למיסים. אני מתנצל, לא. אומרים שיש אנשים שחומקים ממע"מ. אגב, אינסטלטורים לרוב לא מרוויחים מעל 100,000 שקל. גם עשירים, כמו אנשים אחרים, שמטילים עליהם מיסים, מעבירים את ההכנסות שלהם, אתה יודע, אני נורא רוצה להיפגש איתך ביום אחרי שכבר לא תהיה היועץ של שר האוצר, ושתודה בזה שאתה צריך לייצג את המערכת, ואתה לא באמת מאמין בזה, נו באמת, אי אפשר לנסח את החוק הזה ולהעביר אותו עכשיו על חשבון שנה הבאה. אפשר להעביר אותו עכשיו, רק שזה לא ייכנס לתוקף, אז מה הטעם? בשנה הבאה. את יודעת מה, אני עכשיו, אני יוצא מפה, אני בערב מגיע לשר האוצר, אני אגיד לו, אורלי ביקשה שמס היסף תעביר עכשיו. לך בזה עכשיו צריך ללכת. עכשיו. תתחילו שלושה ימים לפני סוף השנה. ללכת, אנחנו מודים לך שהגעת לך.